סארוס, אתה ביחד עם ניסי, כמה עולה היוזר בר שלך? קבוקי. כמה אתה לוקח קבוקי? מישל. מה הוא מדבר עם מישל? מישל הלך. מישל. מישל לא פה, מישל הלך. מישל. מה הוא חופר? מישל. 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 טוב, אם אתה רוצה לדבר איתי, אני פובליק. נתנתי עליו מיוס. גם מה עולה היוזר בר שלך? תגיד מה, הלך מתולך. לך עם הגדולה, לך. כמה אתה לא קשה בוקי? כמה שבא לי, יאללה עוד מכאן. מישל. תקל אבל, אצלי זה... כמה אתה מוכן שלם? כמה עולה היוזר בר שלך? מישל, אני אגיד לך בוקס, נילה. 20 אלף, אני לוקח 120 אלף.